כותב רבנו בליקוטי מהר"ן ששורש כל המידות הטובות היא מידת הענווה. מידת הענווה היא כשאדם לא חשוב לו, הוא לא מרגיש בלב איזשהו רצון או צורך להרגיש שהוא יותר גדול מאחרים. זה לא מעניין אותו, זה מידת הענווה האמיתית. שגם אם אדם אחר מצליח, זה לא מפריע לו, זה לא כואב לו, אפילו אם זה בתחום שלו. זה לא מגיע להרגשות ליבו, ההצלחות של האנשים אחרים, כי הוא לא מרגיש צורך פנימי, בפנימיות שלו, בעולם הרגש שלו, אין לו צורך להרגיש שהוא יותר חשוב מאחרים. אבל איך זוכים למידה הזאת, שזה הכי קשה לזכות למידת הענווה? אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, כשאדם שומע את שמבזים אותו, והוא זוכה לשתוק, על ידי זה הוא זוכה למידת הענווה. ועל ידי מידת הענווה זוכה אדם שיצליח בכל מעשיו. לכן העצה הזאת היא באמת עצה הכי קלה, כי היא מזומנת מאוד שהיא תגיע אלינו, אבל הכי קשה לקיים אותה. ולא להתייאש גם שאנחנו לא מצליחים, אלא אנחנו צריכים לדעת, להצליח בין ברוחניות, בין בגשמיות, זה על ידי מידת הענווה. לזכות למידת הענווה זה על ידי שאדם זוכה לשתוק לביזיונות שמבוזים אותו. וגם אם עדיין אנחנו לא מצליחים, תמיד לשאוף לזה, להתפלל לזה ולרצות לזה, שנוכל לשתוק כשמבוזים אותנו. על ידי זה אנחנו פותחים לעצמנו את כל השערים של עשיית הדשמיה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.